שלום וברכה מוריי ורבותיי. לפעמים זה מטעה לחשוב שכאשר אנחנו מדברים על כך שכל מה שעובר עליך הכל לטובה וכל העקבה לטובה, כלומר כל עיכוב שעובר עליך הוא לטובתך וכל עומס הוא העומס הראוי עליך, ואנשים טועים להבין שמותר להם להעמיס על עצמם יותר מדי, וכאן מגיע האסון האמיתי והשבר שאותו לא חייבים לעבור בשום פנים ואופן. כלומר, אל תעמיס על עצמך דברים מיותרים. אל תעמיס על עצמך בכוח מעבר ליכולותיך. מה שזימן בפניך האלוקים הוא די ויותר בשביל המבחן האישי שלך. אל תהפוך את המבחן למבחן קשה יותר, ולא בשביל שום סיבה שבעולם. לא בשביל כסף, לא בשביל כבוד, ואפילו לא בשביל בני המשפחה שלך. כי גם למענם אתה אמור להישאר בריא ושלם וצלול בדעתך, בלי חרדות ובלי כאבי ראש. בפרשתנו, יתרו היה חמיב של משה רבנו. הוא הגיע אליו ואמר, יקירי, נבול תיבול, גם אתה, גם העם הזה אשר לרגליך. אתה יודע למה? כל היום וכל הלילה מגיעים אליך כולם עם שאלות, ואתה עונה ודן ביניהם, איך ניתן לחיות בצורה כזו? שאל אותו משה, חמי היקר, ומה יש לך להציע? אמר לו יתרו הצדיק, יקירי, שים לך שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות. תפצה את עם ישראל לכיתות לימוד, לבתי מדרשות, שים עליהם רבנים, ורק כל הדבר הקשה יביאו אליך, וכל הדבר הקטון ישפטו הם. אומר יתרו למשה רבנו, יש עליך לחץ, אבל הוא לחץ מיותר. זה לא הלחץ אותו הועיד לך אלוקים, והראיה שהפתרון שלי יכול להתקבל על הדעת. מה עשה משה רבנו? קיבל את דעתו של יתרו, מצא את האנשים הנכונים, ופיצל מהלב את הלחץ. הלחץ הזה קיים גם ברוחניות, גם בגשמיות, גם לגדולים וגם לקטנים. אף פעם אל תהיה צוואר בקבוק שהכל עובר דרכו. אף פעם אל תהיה אחראי על הכל, ואף פעם אל תעמיס על עצמך דברים מיותרים. תוריד, תשחרר, תפצל, תאציל סמכויות, ותגלה שיש חיים לאחר המוות. בהצלחה רבה לכולנו, וברוכים תהיו.